אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לבטלפילד 5 בטא או בטלפילד וי בטא, תלוי איך אתם קוראים לזה. אז בעצם קיבלתי שתי ימים early access בגלל שעשיתי pre-order לבטלפילד 5, כבר קניתי אותו. אז זהו, אז אנחנו מתחילים יומיים לפני שהבטא יוצא לכולם, ורציתי שאתם תהיו הראשונים לראות את המשחק הזה. אנחנו משחקים במפה שקוראים לה רוטרדם, ואנחנו משחקים בקונקווסט, אנחנו משחקים עם בריטים, ולקחתי את המדיק, והנשק הזה שאני מחזיק אותו פה, קוראים לו S-T-E-N, סטן, משהו כזה, זה SMG. עכשיו, זה המשחק השני שלי, אז אני לא בדיוק, אין לי עדיין עוד שום דבר, לא פתחתי כלום. וזה בדיוק המאץ' השני שלי. ואני אגיד לכם את האמת, המשחק הזה נראה פצצה, משהו מטורף. אוש, אומי גודנס, רק הופעתי, כבר הרגתי מישהו ומישהו הרג אותי. אני עושה ככה, לחצתי על המכה שימני בשביל שינסו לחיות אותי או משהו כזה. אבל אני רואה שיש פה רעים, אז אני לא יודע אם בדיוק... לא יודע בדיוק אם יחיו אותי. אני כאילו רשמתי כאילו hold to call for help, ואני כאילו bleeding. קדימה חבר'ס, מה כרגיל, אף אחד לא עושה פה שום שום revive כאילו. אני רואה שלקחנו את A, B, D ו-E. נשאר להם תכלס את C כאילו, כפי שאני מבין. אוקיי, אני אופיע על A, אני חושב שרוב המלחמה נמצאת פה באזור A. פה אין שום דבר. עכשיו, אני מזכיר, אני משחק עם המדיק, אז אני צריך לחיות פה את הבחורים. ואתם רואים את העמדה הזאת, זו עמדה שנותנת לנו מדקיטס. בעצם כל אחד יכול לקחת אותה. הבטלפילד 5 קצת שונה מבטלפילד 1 מבחינת המכניקה שלו. אז אם אנחנו רוצים אמו, או שאנחנו רוצים למשל חיים, אנחנו צריכים לבוא לפה ולקחת, כי החיים שלנו כאילו לא מתמלאים אחרי זמן מסוים. טוב, אני צריך להתחיל לזוז. אוקיי, רגע, אני רואה שם מישהו. טוב, אני לא אצליח להרוג אותו עם הנשק הזה ממרחק כזה. יש פה מישהו? אה, לא, זה שלנו, דיים. אתם רואים, זה עמדה למשל של... של אמו. פה אנחנו באים בשביל לקחת אמו. זה איפה שנהרגתי פעם שעברה, השאלה היא... אם יש פה עוד אנשים? לא, לא רואה פה כרגע. אני עדיין לא ממש יודע לאיפה אני אמור ללכת ומה אני אמור לעשות, זה בדיוק המשחק השני שלי. עשיתי משחק אחד שהוא כאילו... רגע, אני אעשה רילואוד. עשיתי רק משחק אחד התחממות כזה. לא שזה כל כך עזר לי, אני הרבה זמן לא שיחקתי... או שיט שיט שיט, אומייגאד, היה שם שתיים, לא ראיתי אותם. אבל עשיתי סקוואט קיל, כמה הרגתי? הרגתי אחד, הרגו אותי שתיים. אני לא יכול לעשות דיפלוי משום מה. אז אני אופיע עדיין ב... אני עדיין אופיע באזור A. יחסית שקט פה. אתם ראיתם הבחורצ'יק הזה עכשיו בונה סוג של כמו שקי חול כזה? איזה מגניב, אני לא יודע, הוא כאילו הוא מדיק והוא בונה את זה, אני לא יודע איך בדיוק אמורים לעשות את זה.
כן, אין לי מושג עדיין איך אני אמור לבנות. יכול להיות שאולי לא פתחתי את האופציה הזאת עדיין? או, רגע, יש פה יריות. הנה, אני רואה אותו. אני מקווה שלא יחגו אותי. טוב, הצלתי אותו. הצלתי את הבחורצ'יק. הוא עדיין שוכב על הרצפה. לא יודע, אני צריך לזוז. יורים לנו סנייפרים פה על הראש. ננסה לעזור להם פה באזור הזה. או שיט, 59 אין להם היט. אוקיי, תודה רבה. הבחורצ'יק הזה הרגע החייה אותי. אבל משום מה נהרגתי מלא יודע מה בדיוק. הבחורצ'יק הרגע החייה אותי, אני לא יודע בדיוק איך נהרגתי. אנחנו נעשה עוד הפעם ספון. אני 1-3, אני גרוע רצח חברים, אל תגידו שאני טוב. אני בינוני. אנחנו צריכים להתקדם לאזור C. רגע, מישהו ירה בנו? מי זה? נראה לי מישהו פה בקרון, נראה לי? או שהוא מחוץ לקרון? יכול שיהרגו אותו כבר, את האמת. הבחורצ'יק שלנו פה נהרג, אני לא רוצה לבוא להחיות אותו כי אני לא יודע בדיוק מה יהיה שם. אוקיי, אני חייב להתקדם מעלה חברים, אני יורד פה רגע למטה. היו פה יריות הרגע, אני לא יודע בדיוק מאיפה הם הגיעו. הם כמעט בטוח הגיעו מאזור, מאזור E. או שיט. רגע, איפה האמו? תודה רבה אחי. אתם רואים? הוא נתן לי עכשיו אמו. אוקיי, אני רואה אותו. שאלה לאיפה עכשיו הוא ילך. נראה לי שיהיה בתוך הבניין והוא יתקמפר כאילו. למרות שיכול להגיע מהצד הזה, אני לא בדיוק יודע עדיין איך המפה הזאת היא בנויה. יו! 7% נשאר לו. או 4% נראה לי. אז זה מה, הקבוצה שלי היה לידו והוא לא עשה כלום. טוב, נעשה רגע בלידינג אאוט, לא בלידינג אאוט, סליחה, נעשה הול טו קול הלפ. אני לא רואה פה אף אחד באזור, זה הקטע. טוב, בוא נעשה בליד אאוט, אני לא חושב שמישהו יחיע אותי גם ככה, נעשה דיפלוי. נמשיך באזור A. השאלה גם אני לא יודע איפה הסקוואד מייט שלי, כאילו ה... או רגע, שמעתי יריות. שומע אנשים רצים רגע. זה מלחיץ. אני יודע שיש אחד מתחתינו, אני לא יודע אבל אם יש... אני לא יודע אם מי ששמעתי זה הרע או טוב. זה השאלה. טוב, הבאתי לו מדקיטס.
טוב, אני אמור להתקדם לאזור C. או, אוקיי. ראיתי שם מישהו, חכה רגע, אני ארוג אותך. אולי. לא מבטיח. נראה לי היה בתוך הבית הזה, המפוצץ. יש פה כל כך הרבה דברים. טוב, הרגתי אותו. יש פה כל כך הרבה דיטיילס כאילו במשחק ש... ממש קשה לראות את, את האויבים. זרוק שם רימון. למרות שזרקתי סמוק. אין לי אפילו גרנייט רגיל. אוקיי, הרגתי אותו. שיט, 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 שיט. יש פה עוד בחורצ'יק. איפה הוא? הוא מת נראה לי. אוקיי, זה המלחיץ חברים. פייט ראשון, קלוס קווטרס. אחד מול כמה וניצחתי. אני עכשיו 4-4. בטח ימשיכו להגיע מהאזור הזה. ככה אני חושב. ננסה להפתיע אותם. מקווה שזה לא יהיה... מקווה שזה לא יהיה משהו רע. בום, מת. כן, נביא לו גם פירסט אייד. אני צריך אמו בעיקר. טוב, השאלה היא, האם אנחנו... או שיט, לא ראיתי אותו. דיים, בויז, דיים! הוא נקרא לעזרה. למרות שאין כל כך מישהו קרוב אליי, וזה הרעים כאן. טוב, עזבו, אנחנו נעשה סקיפ. היו שם יותר מדי. הקטע שפשוט כולם עכשיו מופיעים ב-C, כי כל הדגלים האחרים שלנו, אז זה קצת בעיה. אני רואה שיש להם טנק באזור E. אבל עדיין הגיימפליי הזה חברים, אני אשחק רק עם המדיק. אני רוצה ככה לראות מה קורה איתו וזה. אגב, אם מדברים על מדיק, אני רוצה רגע לראות אם אני יכול לשנות נשק, משהו. נשק, הנשק שיש לי עכשיו הוא זוועה יחסית, אבל... תכלס אני רואה שהוא נראה לי הכי טוב שיש פה. בואו ננסה לעשות קוסטימייז. לא, אין לי עדיין כלום חברים, כלום. וזה גם בטא, אני לא יודע אם ייתנו לנו לעשות את כל הקוסטומייז הזה. טוב, חוסרים ל-A חברים, ואנחנו באותו... רגע. במי הם ירו? תודה רבה לאמו. תודה רבה אחי. מעניין במי הם ירו, אני לא יודע אם יש פה מישהו בדבר הזה פה. טוב, יש את הבחור שקראו שם, אין לי מושג אם אני אצליח להרוג אותו ככה, אז פשוט העדפתי להביא לו ללכת. מעניין איפה... הם לקחו גם עוד דגל, הם לקחו את E, הבנתי. בגלל זה לא הבנתי איפה כל הרעים כאילו מתרכזים. או שיט. ok,
כי אין פה אף אחד, אני אנסה להתקדם. אני רוצה ללכת לכיוון C. קטע שהם שמו פה את השקי חול האלה, זה קצת מפחיד אותי את האמת. אני בא חברים, אני בא לעזור לכם. בום! הרגתי שתיים, אני לא מאמין! אוו שיט, אני צריך רגע... צריך חיים או משהו? נתתי רגע את הנשק. אגב, אם אתם רואים, אני שוכב כאילו על ה... על הגב כזה, ואני יכול ללכת כזה... קדימה, אחורה, כזה משהו מוזר, זה עוד אחד מהדברים שהם עשו. טוב, כמה? אני 7-5 חברים. אני אבוא אקח קצת אמו מכאן. צריך גם להיזהר מהכניסה פה. הבאתי לו מדקיט, כי ראיתי שהבחוץ שקצת בלואו. אוו שיט, הוא הפחיד אותי לרגע. טוב, בוא נתקדם הלאה. אין פה אף אחד, סבבה. יש להם בתכלס שתי דגלים. אוו שיט, מה זה היה? מעניין מי זרק את זה. זה נראה לי שלנו זרקו את זה, אני לא מאמין שזה הרעים. אני הרגתי אותו, והוא הרג אותי? כנראה, אני חושב. או שלא, לא, לא נראה לי. למרות שהיה לי מקודם 7 הריגות, אז יכול להיות. הם לוקחים לנו את B? לא, אנחנו לוקחים להם את B בחזרה, סבבה. טוב, בתכלס אנחנו צריכים להתקדם לכיוון E. אז אני אופיע ב-D כאן. אנחנו כמעט ניצחנו. אני בא לעזור לך. טוב, וללכת אחורה כי אני יודע בדיוק איפה הרעים. מה, אל תגידו שאני לא מדיק. אם לקחתי מדיק, אני חייב לעזור לחברים פה בקרב. אני רואה שהם בצד השני, אני לא רוצה להתעסק איתם, כי יש לי נשק שהוא בתכלס לא יכול כל כך להיות נגד מרחק רב כאילו. אני טוב בקלוס ריינג', אבל נגד סנייפרים וכאלה, יהיה לי מאוד מאוד קשה. או, ג'יזוס! דאבל קיל חברים! דאבל קיל! טריפל קיל! טריפל קיל בויז! או שיט. טוב, הם היו שם יותר מדי, היה שם אחד למעלה ואחד בצד. אני מבקש עזרה, אבל לפחות. You're being revived, תודה רבה אח יקר, תודה רבה. אוו שיט, זרקו פה אש. טוב, ירו לו בראש. מי זה, מי זה, מי זה? לא יודע מי ירה בי חברים, אין לי מושג. אני חייב להתחפף מפה. או שיט. מה זה, היה לי ג'ם בזן בנשק או משהו? לא הצלחתי להרים את ה... או, הוא ריסז אותנו, זה סופורט. דיים. קדימה, תעזרו לי. יש פה מלא חברים ואף אחד לא עושה לי רווייב. או הנה, עכשיו הוא עושה לי רווייב.
תודה רבה חברים, תודה רבה. טוב, אני מתחפף מפה. נכנסנו לאזור יחסית לא טוב. כמה הרגתי? נראה לי הרגתי 2 אני חושב, לא יודע. מה זה? המדיק היה פה ממש מה... על הראש שלי והוא לא עשה לי ריווייב. We have lost objective Baker, soldiers. טוב, אנחנו מנצחים את זה חברים, עוד 75 טיקטס שלהם וניצחנו. אני אלך לבי, אני רואה שקצת אנחנו מתקשים באזור בי שם. Guys on trouble there. Watch out there. טוב, הוא מת. איפה האזור בי? אני עדיין לא מתמצא פה במפה. תכלס המאץ' השני שלי פה. שיחקתי אפילו לפני זה לא מאץ' אחד, שיחקתי כאילו כמעט חצי מאץ'. זה לא כל כך נחשב. אני מתקדם לאזור... לאזור... אני כבר באזור B. לוקח את הדגל, אין פה אף אחד. איזה מוזר זה, לקחתי את הדגל באיזי. אוקיי. I will take it. עכשיו אנחנו הולכים לאזור C, אני מאמין. C ו-E, גם ה-E שלהם. לא רואה בינתיים אנשים, אבל המשחק הזה יחסית מבלבל. אז הכל יכול להיות. הם בנו פה שקי חול, שיהיה לי כאן קשה לעבור. Danger, right there. הוא לא ציפה, הוא לא ציפה, הוא הסתכל לצד השני, אבל הרגו אותי בכל זאת. אני אעשה בליד אאוט, לא אני אעשה, אני רואה שיש פה בחור אחד, הוא יכול לעזור לי, בתכלס. לא, אין סיכוי, לא משנה, נוותר על זה הפעם. אני אעשה רגע בליד אאוט. נעשה דיפלוי. אני גם רואה שלקחנו את B בסוף, אז זה סבבה, אז אני אופיע ב-A ואני אכנס, ואני ארוץ לאזור C. למרות ש... תכל'ס זה כבר לא משנה כי ניצחנו. ראיתי פה מישהו? לא, זה היה ציפור. איך התבלבלתי בין ציפור לבן אדם אני לא יודע, אבל זה קורה only in battlefield. רגע, יש פה מישהו למעלה? לא, אני כבר בהזיות נראה לי חברים, אני כבר נראה לי בהזיות. Watch over there. הוא נכנס לאלי שמה, אני חושב. או שיט. הרג אותי בדקה האחרונה, לא מאמין. ג'יים! אז זהו חברים, ניצחנו בהפרש גדול. היה לנו 447 טיקט שנשארו מתוך 800 ולהם 0. ג'יזוס, כמה הרגתי? הרגתי 12-8 חברים. לא טוב, אבל לא רע. משחק שני שלי בבטלפילד 5. אני אמשיך להביא לכם גם את המפה השנייה בקרח, אני אעשה את זה בפרק הבא. אז זהו חברים, סיימנו להיום, תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.